פנצ'יטו! חוסה! זה דונלד גם! דונלד כאן? אתם מוכנים להופעה? את יכולה לקרוא לי פנצ'יטו. ואני הוא חוסה! כל כך מרגש לפגוש את שניכם. אני מכירה את כל השירים. ים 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 ים. אולי תרצה לאכול משהו לפני החימום הקולי? זה הולך להופעה. אני הוא פנצ'יטו! חוסה! אמיגו, מה קרה? הוא איבד את הקול שלו. אמרתי לך שהפטטס חריפים. אבל מה בנוגע להופעה? איי, אם הקול של דון דונלד לא ישוב אליו, נזדקק למישהו שיחליף אותו. מי יכול? מישהו שמכיר את כל השירים שלנו. ראית מזרקה מפוארת אחת? ראית את כולן? זה יכול להיות מעניין. וואו! רובי רוברטס לא משחק משחקים. תפסתי! רובי רוברטס לא זורק שום דבר. ההערות שלי הן פשוט אסון. אבל הסיור היה מדהים! הסיור של לואיג'י הוא הטוב ביותר שיצאתי אליו, ואני רוצה כבר לספר לעולם כולו! היי שלום לך וקפוץ! בום בום בום! מיני, דייזי, גופי, יואו. ג'ימיני, אני רוצה להראות לך משהו מיוחד. מעולה מיקי, אבל אין לנו הרבה זמן. ראש העיר מקביגל מעניק לי את מפתח העיר בשעה 3 וכולנו צריכים להיות שם. אסור לאכזב את המעריצים, יודעים? שלישיית קבליירוס אנו! פנצ'יטו! חוסה! דייזי גם! סניור, חשבון. זו שערוריה! היי, אני מדבר! אני שוב מדבר! זה מקבל סוד יפייה! יופי! עולה! דונה, חזרת! או, עכשיו באמת נוכל לסיים את השיר. בסגנון הקבליירוס! שלישיית קבליירוס אנו! פנצ'יטו! חוסה! זה כיף תמיד לשיר ולרקוד בלי להפסיק. כשנתחיל עוד נעצור נשיר עד שניפול עולה! חברות כאן זה המפתח, כשאנו מנגנים אז זה תמיד משמח. שלישיית קבליירוס אנו!